תגידי, אמא, את לא רוצה לדבר איתו? הוא היה יכול להגיע כמו שיעור, אפילו להודיע שהוא לא בא. את לא רוצה לדעת למה הוא לא בא? נו, יאללה, נעשה כאילו זה בשבילי. ותהיי קולית. עוד רוצה לומר? תהיי כמה שיותר אדישה. תכף תזרזי אותי ותגידי שאנחנו מאחות לעבודה, אוקיי? בוקר טוב. וואו, איזה ניחוחות. שלום לכם. רחל, אין לנו זמן, אנחנו מאחות לעבודה. בסדר, חני, את יודעת איך אני, אני חייבת משהו מתוק על הבוקר. אני רגילה ככה מהבית. טוב, אבל מהר. אדישה. אני אקח מהלחמניות 4, תודה. יש גם לחמניות עם סומסום? סליחה שלא הייתי אתמול בשיעור. אה, לא היית? באמת? לא שמתי לב. באתי, אבל בסוף לא נכנסתי. למה לא נכנסת? כלומר, זה לא עניין שלי. יש לזה סיבה. אני גיליתי משהו מאוד חשוד. אני לא רוצה לדבר לשון הרע, אבל זה שוב פעם קשור לבדודה שלכם. מה קרה? אני לא רוצה שהיא תשמע. בואי. אז במאפה תפוחים, חוץ מקינמון, אמרת שיש סוכר, קמח, ביצים, חמאה, ותפוחים. אתמול הגעתי ללימוד, עמדתי להיכנס לחדר, ופתאום במקרה ראיתי את הבדודה שלך אוכלת שוקולד בלי לברך. היא בטח ברכה בלב. לא, ראיתי, היא ניסתה והיא לא ידעה. תשמעי, אני לא רוצה להתערב לכם, אבל משהו פה לא בסדר. את בטוחה שאת מכירה אותה? אין שום סיכוי שהיא חילונית? לא, אבל גם אם חשבת שראית משהו, למה לא נכנסת לשיעור? כי החלטתי לצלצל לבחור ההוא שחיפש אותה פה להבין מה זה. המצאתי לו סיפור שמצאתי את אחותו טוב שרוצה לפגוש אותו. למה עשית דבר כזה? כדי שתהיה לי סיבה לדבר איתו לבד. אני רוצה לחקור אותו, להבין מי זאת הבחורה הזאת, מי אלה בכלל, מה הם רוצים מהמשפחה שלכם? מה כל כך אכפת לך מה קורה אצלי בבית? בגללך. סליחה, דיברתי יותר מדי. לא, זה... זה בסדר. תודה שאתה דואג לי. האמת ש... גם אני קצת דואגת לך. מה, באיזה עניין? כשאתה מנסה לשלב בין תורה לעבודה, זה קשה. אני באמת מקווה שתצליח.